בחורה מקרמיאל שרוצה לקנות רק מאצלי, והיא רוצה לבוא לפה והיא לקוחה שלי. אז היא אומרת לי, בוקרטב שבל, אתמול רציתי להתקשר ולהגיד שהבנות לא ממליצות לנסוע לדליה בגלל הקורונה. לא בא. יש הרבה יהודים שרצו לבוא ולא באו, והם לא מכירים אותי, ואז לא שולחים לי הודעה. כי גם הם ראו שדליה עיר אדומה. זה מתסכל, אין ספק. זה עשה לי, בעס לי את כל היום, בוא נגיד ככה. פחות אנשים באים, הסכמים חדשים אין, פחות מזמינים עבודות. אפילו את הפרחים העונתיים לא השקענו בגלל שלא נבזבז סתם מים, בגלל חבל. זה אפס הכנסות מול הרבה הוצאות. יש הרבה לילות אתה לא ישן, כי בחור דרוזי, פתאום אתה רואה חוק הלאום, אמרנו בסדר. ומה בסדר? זה לא בסדר, אבל עברנו את זה ואנחנו הולכים להתמודד עם זה, אוקיי? ופתאום בא לך הקורונה, ואתה רואה שיש פה, מכניסים לך, את זה מכניסה לך הממשלה. יצאנו לרונטריפ לערים ערביות האדומות כדי לנסות ולהבין איך הם מתמודדים עם המצב הכלכלי בסגר ואיך זה להיות מקוטלק כעיר אדומה בוהקת. אני בן 61, שפעם ראשונה שאני מרגיש את הרוע הזה בפנים, את ההתמרמרות. כמעט 60-70% ירידה בהכנסות. יש לנו קונדיטוריה ויש לנו אולם ויש לנו קייטרינג וזה. אבל הקטרינג והאולם זה אפס. פה אתה חי כמעט 60-70% על תיירות מבחוץ. אין אפס תיירות. היו אפשר למצוא משהו יותר הגיוני, משהו שיפגע פחות בעסקים. זה סגור, זה סגור. זה כבר להזכרה. סגר לפני חודשיים, שלוש. להזכרה, להזכרה. פה סגור. זה סגור ולונות. התקופה של החגים של היהודים, אנחנו מחכים לזה. זה חלק מהמחזור שלנו, כי זה העבודה, אמת, זה העבודה. בבוקר בדרך כלל יש הרבה אנשים באים לקפה ומאפה, טייק אווי, לוקחים לעבודה. הנה, כמעט ואין. כמה שמדברים בחדשות על העצמאים, תסלחי לי, על המגזר, של המגזר היהודי, רוב הזמן כאילו מדברים על המגזר הערבי, עד עכשיו לא שמעתי שדיברו את זה על זה בחדשות, לא דיברו כלום, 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 כלום. כאילו שאנחנו כלום, אז גם אנחנו עצמאים. לצערי, אנחנו עוד נראה את ההשלכות הקשות מאוד של משבר הקורונה, כמובן על כולם, אבל במיוחד גם בחברה הערבית, כי הפער החברתי-כלכלי היה קיים גם לפני. לפי ממדי העוני ודוחות העוני השנתיים שיוצאים, ממוצע של 45% מהעניים הם משפחות ערביות, כאשר החלק שלהם בחברה הוא 20%. הערים האדומות הן מהגבוהות בתחלואה בעולם, אמר גמזו, והתנצל בפני התושבים על השבטת החיים והכלכלה שלהם. אני מתנצל בפני העסקים. אני מתנצל. הקורונה מחייבת אותנו לפעמים לצעדים לא נעימים. כשאיש בעצם לא לקח אחריות על הסטיגמה הזו שמשפיעה על העצמאים בחברה הערבית, שמרגישים כאילו שהם כלום, נטושים בערים האדומות בוהקות כשהם שקופים ומופלים. בלי שיתוף פעולה בין האוכלוסייה לבין העירייה, מעולם אנחנו לא נצא מזה. אז תמיד הצענו לפחות שיהיה בכל עיר מיני גמזו. מה זה מיני גמזו? שכל עיר באמת יהיה מישהו אחראי על קורונה. אני מוכן להיות בעיר אדומה, אבל במטרה משותפת. אחרי שבוע ואחרי שבועיים ואחרי שלושה, עם הבדיקות שאנחנו עושים, יהפוך אותי למצב שאני נמצא בעיר ירוקה ולא נשאר בעיר אדומה. אנחנו צריכים להגביר את האכיפה. המשטרה, אם יודעת שיש חתונה, אז היא צריכה ללכת ולפזר את החתונה. אם היא יודעת שהולך להיות חתונה, להגיד לו, לפני שאתה עושה חתונה, אתה הולך לעשות עבירה. מה שעשו לדתיים ולערבים זה רצח אופי שלא נכון. בעלי העסקים בערים האדומות נאבקים כדי לשרוד כלכלית באדום הזה שנחת עליהם, כשאחד מהענפים שנפגעו אנושות בקורונה הוא ענף אולמות האירועים. בחלומות הכי שחורים לא חשבנו שיהיה שנה כזאת. וזה משפיע עליך נפשית כל המצב? בהחלט. אם אגיד לך לא, זה אני משקר. זה משפיע נפשית, זה משפיע אפילו בבית על היחס בין הילדים עצמם לביני, לבין האישה, זה מצב מלחיץ. את חיה ברמה מסוימת כל החיים שלך, פתאום אין כלום. זה בטח משפיע. אפילו שאנחנו מנסים לשחק אותה שהכל בסדר והכל דופק ואנחנו נסתדר וזה, אבל תכלס בשטח רואים את התוצאות. לא יודע לאן נגיע, גם בתוך המשפחה.
בתחום של ענייני משפחה יש הרבה גירושים. בעצם שאתה נמצא בסגר בתוך הבית הרבה זמן, זה מוליד בעצם סכסוך משפחתי בין האישה לבין הגבר. זה לא פוגע רק בכיס, אלא גם נפשית. התלות של הכלכלה הערבית בכלכלה הישראלית בכלל תוביל להחמרת הפערים. העובדה שעסקים יותר קטנים נמצאים בחברה הערבית, שהם העסקים גם שנפגעו הכי הרבה בקורונה, גם תוביל להגדלת הפערים. ואם לא יהיו פתרונות עכשיו, אז יהיה קשה מאוד להקטין את הפערים האלה ולטפל בהם בטווח הקצר וגם בטווח הארוך. מפה אני שולח מסע לממשלה, אם לא תעמדו איתנו ותתנו לנו פיצוי הולם, אנחנו פשוט קורסים. אדומות ומדממות, אלה הערים הסופר בוהקות שביקרנו בהם היום, שהתושבים יושבים בבתים, העסקים קורסים, ומי יודע מה יקרה הלאה? על כל השנים שאתה עשית משהו, אתה פשוט רצית לבנות משהו לדורות הבאים אחריך. הדורות שבאים אחריך רואים את הדוגמה של ממשלה שאתה במצוקה. היא נוטשת אותך. זה כמו אבא בבית, יש לו ילדים. ופתאום הוא מתנער מהם. אתה ידוע כרב, גם דיין, גם מגיד שיעור, וגם אחד שמקדם תנועת, נקרא לזה, מחשבה חרדית תורנית בחברה החרדית. מעניין אותי, האם יש ניסיונות לפתור את הסכסוך הישראלי-פלסטיני במגזר החרדי? ניסיונות לפתור אין עדיין, אבל לא כי... לא בגלל שלא ראוי שיהיו כאלה ניסיונות, אלא כי החברה החרדית לא רואה את עצמה במקום כזה שהיא מוכנה לקחת אחריות על נושאים של מדיניות, נושאים מדיניים. זה נכון גם נוגע לכלכלה וגם נוגע אפילו לדת ומדינה, קל וחומר בנוגע ליישוב הסכסוך. אז לא שאין דיבורים על זה ואין עמדות, אבל ניסיון של לקיחת אחריות ופתרון בפועל, זה עדיין לא הפשיב. זאת אומרת, אפשר להגיד שאם יש גורמים בחברה הערבית שעוד מפגינים נגד השלטון הישראלי, החברה החרדית כל כך שונית שהיא בכלל לא מתערבת בנושא הזה בדרך כלל. בגדול נכון, לא שהחברה החרדית היא שולית, היא משפיעה, אבל היא בוחרת בכפידה את האזורים שבהם היא רוצה להיות דומיננטית ולנקוט בעמדה, ואיפה שלא, ולכן יש גם השלכות בנוגע ל... הצפעה על תוכנית אוסלו, או הצפעה בנוגע לתוכנית ההתנתקות, וכך הלאה, שהחרדים לא הביאו עמדה, בוא נאמר, מאוד פוזיטיבית, אלא יותר היו מוכנים לזרום כדי לקבל את מה שהם רצו בפוליטיקה הישראלית, איפה שהיה אכפת להם. אבל זה לא אומר שאין להם עמדה כלשהי, זה פשוט שזה לא עדיין התפתח לכדי משהו אקטיבי וחיובי במישור הפוליטי. איך אתה מסביר את זה שלכאורה יש קווי דמיון בין חרדים לערבים? אתה אמור היה ליצור שותפי פעולה או קרבה או לפחות פגישות פיוס, פיקוח נפש הרי? זאת שאלה טובה. תראה, מצד אחד אפשר לומר שיש דמיון לפחות של חלק מהציבור החרדי שהוא גם לא ציבור ציוני. כלומר, אין לו את החלק האידיאולוגי של הציבור הדתי-לאומי, אם זה הרב קוק, אם זה גם בלי הרב קוק, לחלק מהציבור החרדי אין את זה. אבל מצד שני, צריך גם להכיר בכך, שהציבור החרדי הוא מאמין גדול באתוס יהודי, אתוס יהודי לאומי. עכשיו, הוא לא מבטא את זה בשפה הלאומית המודרנית, אבל זה לא אומר שאין לו תפיסה לאומית יהודית, ולכן, אפשר לקרוא לציבור החרדי באיזשהו מקום ציוניות או ציונית רדומה. יש שם משהו ציוני, אבל זה לא ציוני במובן המודרני של תנועה פוליטית, אלא ציוני במובן של זהות יהודית חזקה מאוד בתור עם. עם ישראל, הרעיון של עם ישראל, עם ישראל,
זה רעיון עמוק ונוכח וקיים מאוד מאוד בתוך הציבור החרדי. ולכן בסוף יש כן חיבור, הזדהות, מכנה משותף עמוק בין הציבור החרדי לבין התנועה הציונית בווריאציה כזו או אחרת. בפוליטיקה זה מסתבך, והעובדה שהתנועה הציונית הייתה תנועה מאוד חילונית, אז זה מסבך. ואפילו מדינת ישראל הייתה סוג של אנטי דתית, לפחות בתקופה של קום המדינה. אבל לכן גם הבריטים הערבים סביב הנושא הזה של ציונות ואנטי ציונות היא ברית לא טבעית. היא טבעית אולי לחלקים הקיצוניים מהשערים, חלק מהקבוצות, נטורי קרתא וכדומה, אבל למיינסטרים החרדי זה לא איזה שידוך. ומה לגבי המעמד הסוציו-אקונומי? שידוך משמיים, ומה לגבי המעמד הסוציו-אקונומי? סוציו-אקונומי, תראה, הציבור החרדי, הסוציו והאקונומי לא בדיוק הולך ביחד. בדרך כלל יש דבר כזה, מעמד סוציו-אקונומי. מי שנמצא בתחתית של המעמד הכלכלי, הוא גם בדרך כלל בתחתית של המעמד הסוציאלי. ולכן יש שם תרבות של פשע וסמים וזנות וכל מיני תופעות מאוד בעייתיות. הציבור החרדי הוא אמנם בנוגע לאקונומי, המצב הכלכלי הוא לא משהו. אבל דווקא במובן המעמד הסוציאלי, הציבור החרדי אין הרבה פשע, יש דווקא אזרחות למופת בחלק, לא לקיחת אחריות אזרחית, אבל אזרחות טובה. ומעבר לכך, חיים רגועים וטובים. המשטרה יודעת מה היא עושה, או הממשלה יודעת מה היא עושה, כאשר היא בוחרת בערים החרדיות, בתור ערים ראויות לסגר או לעוצר או לא משנה מה. כי הם יודעים שהחרדים לא יעשו הפגנות אלימות, הם לא יעשו התפרעויות וכדומה. וגם בזה, אני אגיד לך משהו נוסף, גם בנוגע ליחס בין החברה החרדית לחברה הערבית, היא גם לא פשוטה בגלל החברה החרדית, יש לה כן אתוס גלותי. עכשיו, האתוס הגלותי מצד אחד זה מתח מול הציונות, אבל זה גם מתח מול הגויים, מול אומות העולם. והערבים, גם ככל שהם יהיו נאורים וטובים, הם עדיין אומות העולם. וגם פה יש לך איזושהי נקודת מתח. הבנתי, זה מספר שאלות לסיום. בעצם שאלה אחת משתי זוויות, מה הפתרון שלך שאפשר לעשות בשביל להוריד את מפלס העוינות, לקדם שלום, נקרא לזה, או שלום או ביטחון בין חרדים לערבים, או אם אפשר להעמיק, אם זה לא הפתרון שלך, אז לפחות מה הפתרון שיוכל לעבוד, משהו. אז אני חושב שני דברים. קודם כל, הערך של השלום הוא ערך מובהק ביהדות. בדת, אין לנו ברכה, סדר ברכות, שלא מסתיים עם שלום. התפילה שמתפללים שלוש פעמים ביום, מסתיים בברכת שלום, שים שלום. ברכת המזון מסיימים עם שלום, ברכת הכהנים מסיימים עם שלום, הכל מסתיים בשלום. אלא שאנחנו מתפללים את הברכות הללו, ושמים את השלום באיזשהו מקום מטאפיזי. מקום מטאפיזי, מקום רוחני, איזה רעיון נשגב של שלום. לא חושבים על השלום במונחים ארציים. ולכן קודם כל הייתי מנסה להביא לתוך העולם החרדי הדתי, החרדי בפרט, את הרעיון של השלום במובנים ארציים. תבינו שהשלום שעליו אנחנו מתפללים הוא לא שלום בשמיים, הוא לא שלום רעיוני, הוא שלום פה וצריכים להשקיע בו, צריכים לחשוב עליו. אז זה א', ב', בנוגע לתהליכי שלום, הייתי מנסה לערב רבנים. יש אפשרות כזו. יש מספיק אנשים שהיום, גם בתוך העולם החרדי, מרגישים את האחריות הזאת. הם מספיק שנים חיים במדינה, מספיק מרגישים את המתח הזה, את הצורך הזה, להיות מוכנים. וככל שיהיו יותר נציגים, דמויות, שיש להם נראות חרדית נורמלית, לא קיצוני מנטורי קרתא, אלה מיינסטרימים שמעורבים בכל מיני תהליכים, מתקשים לא יודע מה, הדבר הזה יכול להביא לידי איזושהי התקדמות. יהיה אפשר לצפות לאיזה פתרון קסם, אבל עצם זה שמערבים דמויות דתיות וגם רעיונות דתיים בתהליכי שלום, ולא הולכים מיד למחנה המשותף הליברלי, שהוא דווקא מחנה משותף מאוד חילוני,
אומרים, מה יביא שלום? ככל שנהיה כמה שיותר חילונים, אז לא יהיה מתח דתי וזה יביא שלום. לא, כל אומה וכל צד יש לו מסורות, יש לו זיקה לדת, וכמובן, אם מדברים על הציבור החרדי, הוא רוצה לראות שיש לו הזדהות, שהוא לא מוותר על כל הערכים הבסיסיים למען השלום, ולכן לערב חרדים, לערב רעיונות דתיים שיכולים להשתלב טוב מאוד עם העיקרון של השלום, זה יכול לעשות הרבה טוב. אבל אם מערבים רבנים, מה הם יעשו? מתבקשו עם אנשי דת ואנשי ציבור מהמגזר הערבי, ולהוריד את העוינות? כן, ככל שנוכל לעשות מפגשים של דמויות חרדיות שמוכנות להיפגש עם דמויות מקבילות מהצד הערבי, ובסוף מפגשים בין דתיים, זה לא איזה משהו זר שמעולם לא היה, תמיד זה היה, והעיקרון הזה של לחיות ביחד, זה סך הכל דבר שמופיע בתנ"ך, בתלמוד, בכל מקום, מפני איבה, ולא רק מפני איבה, אלא לקדם שלום. אבל אם לא, אם אף אחד לא ייזום את זה, זה לא יקרה לבד. אף אחד לא ילך לדפוק על דלתות של שכונות ערביות וליזום את זה. אתה נפגש פה עם איש דת מוסלמי ערבי? בהחלט. הייתי חלק מפרויקט, אם אני זוכר נכון, זה היה יוזמה שהייתה קשורה לאוניברסיטה העברית, והיו לנו כמה מפגשים עם אימאמים. היה שם, זה לא היה הכי מוצלח בעולם, אולי בגלל הדמויות שנבחרו, אני לא יודע למה. זה היה סוג של כל צעד ניסה לעשות איזה שכנוע, אם שכנוע עצמי או כלפי חוץ, שהיא הדת היותר אמיתית ויותר נכונה ויותר כדאית, לא יודע, אבל הרעיון הוא נכון. אתה תסכים, אז אם אני אזמין אותך לפגש עם איש דת ערבי, לבוא ולבדל אותו בצורה, נקרא לזה, אחוותית, בשביל לקדם פה חיים משותפים באמצע קודש? עקרונית, אם זה יכול להביא טוב, אז אני מוכן, אבל זה הכל תלוי, תלוי במסגרת, תלוי בפורום, תלוי מי הם האנשים. אתה מוכן. תודה רבה לך, רבי שער סופר, היה תענוג לראיין אותך. שמחה רבה. איחולי מוות, סרטן, שלחו אותי לעזה כמה פעמים. זה מפחיד לפעמים, זה לא נעים לשמוע שבן אדם מאחל לי מוות כשאני שואפת לחיים, בוחרת לקדש את החיים ולא לקדש את המוות, בוחרת באהבה ובשלום. אני אלאל רבין, בת 19, מהיישוב ארדוף שבצפון, ובחרתי לסרב להתגייס לצבא מטעם מצפון ופציפיזם. עשיתי את המהלך הזה אחרי שקיבלתי תשובה שלילית מוועדת מצפון, בהתאם לתפיסת עולמי והאידיאולוגיה שלי וצו מצפוני. אני מתנגדת למהות של צבא, כל צבא שהוא, ולמהות של לחימה, כל לחימה שהיא, בכל מקום, בכל מצב. והעובדה שאנחנו חיים במציאות של כיבוש שטחים ומצור על עזה, ואפליה מזעזעת, מחזקת את ההחלטה הזאת ואת העמדה הזאת שלזה אני לא תורמת. כי הצבא הוא כפוף למדיניות הזאת שמדכאת ומפלה וכובשת ודורסת. עם. אני לא מבטלת את הכרחיותו של הצבא במציאות הזאת. אני לא תמימה, אני יודעת מה קורה ואני יודעת שאנחנו נמצאים במציאות מאוד מאוד קשה מבחינה ביטחונית, ואת זה בדיוק אני באה לשנות. אני אומרת על אלימות, אי אפשר לענות באלימות. אלימות לא פותרת אלימות. אחרי שישבתי פעמיים בכלא וראיתי שהתהליך לא עומד להיות קצר, אלא ממשיך וממשיך, אז החלטתי והבנתי שאין כרגע סיבה שאני לא אצא לתקשורת, ושאם חשיפה יכולה להגיע ולהראות לעוד נערים ונערות שנמצאים בשלבים האלה, המלחיצים שלפני גיוס, והם פוגשים את הדילמות האלה בתוכם, והמעשה הקטן שלי יכול להאיר להם את הפינות האלה, אז בשמחה ובאהבה, ואני ממש לוקחת את זה על עצמי. אבא היה מתה כמפקד טנק, אמא שלי הייתה קצינת מבצעים באינטיפאדה הראשונה. הם בחרו לשרת את המדינה ואת הביטחון כמו שהם ראו לנכון באותו רגע. המציאות היא כבר לא אותה מציאות, עברו מאז שנים. הם למדו כמה דברים, אני לא חושבת שהם היו מתגייסים היום.
לתרום למציאות שאנחנו חיים בה. והם גידלו אותי לבחור בחופשיות, לחקור, לא ללכת תמיד במסלול המובנה. כנראה הצליח להם אם זה מה שאני עושה. אנחנו בית פתוח, מודע, אמא שלי מורה לאזרחות, ככה שמגיל מאוד צעיר הייתי חשופה לחדשות, לבעיות, למלחמות, לקונפליקטים שאנחנו חיים בהם. וזה נורא עניין אותי, זה משך אותי, זה הכעיס אותי, זה הפחיד אותי, וזה גרם לי ללמוד על זה, עם הרבה תשוקה ורצון ונכונות, להבין על מה נלחמים פה. למדתי בבית ספר ארדוף, זה בית ספר אנתרופוסופי, הוא מאוד פתוח, ולמדו איתי תלמידים ערבים בבית ספר, שמבחינתי, עוד פעם, זה לא היה מוזר. כשאני מכירה באופן אישי בן אדם, ואני אוהבת אותו, ויש חברות וכבוד, ואני יודעת שיכול להיות שהמשפחה שלו יושבת בגדה או במשולש, והם סובלים יום-יום מדיכוי ואלימות ואפליה באמת לא מוצדקת. אז כן, כמובן, זה מעמיק את ההבנה הזאת וההחלטה הזאת של למציאות כזאת, אני לא מוכנה לתרום. מאוד חשוב לי לתרום ולתת לחברה. אני באמת רואה בזה ערך עליון. מצד שני, אני לא יכולה ללכת לעשות שירות לאומי כמו שאני רוצה, לפני שאני מקבלת פטור מלא ורשמי מהצבא. זאת אומרת, גם אם אני ממש ממש רוצה עכשיו ללכת ולעשות שירות לאומי, אני לא יכולה. כי מה שעומד בדרך זה באמת חוק גיוס חובה. פרשת ילדי תימן, המזרח והבלקן היא אחת הטראומות הגדולות בתולדות המדינה. עד כה נראה שהשיח התרבותי בישראל עשה יד אחת עם השלטון, ומיעט להציב את הפרשה בחזית הבמה של הנרטיב הציוני. לא יכול להיות! אני זוכרת ילד ב3! תמיד אומרים שהתקשורת היא כלב השמירה של הדמוקרטיה, אני מאמינה שהאומנות והיצירה הן כלב השמירה של הדמוקרטיה. ההצגה "המקום ינחם אתכם" היא אחד המקרים הבודדים בו הפרשה מקבלת ביטוי באומנות הישראלית. הרי אני לא תימניה, אז למה? ההצגה הקודמת שלי עסקה במשפט אייכמן. אף אחד לא עצר לשאול אותי האם אני דור שלישי לשואה. זה היה ברור לכולם שעליי ועלינו לעסוק בחומרים האלה, לשאול שאלות מהותיות וחשובות על הנושא הזה. מישהו נכנס לנהון, אגר ידע בעיניי עדיין, תחב אותו לאמבולנס ונסע. בשנים האחרונות שמענו אנשי ממסד, חברי כנסת, אומרים דברים שבחיים הם לא אמרו. צחי הנגבי, שאמר שמות ילדים נלקחו במזיד, כשהילד שקד אומרת שנעשה עוול הרב וזה משולם, כשחברי כנסת אחרים קוראים להכרה רשמית. כשמונח חוק כאן בפניכם, שכולם יודעים שהוא נכון, הוא נדחה בוועדת השרים מנימוקים עלומים וצרים במיוחד. אף על פי שהממסד עצמו עדיין לא אמר את מה שאנחנו מצפים שיגיד, כן, זה קרה. מדינת ישראל עדיין מתנהגת כפושע שחושש שיגלו את הפשעים שלו. איך בעצם יכולה להיראות הכלה והכרה שלמה בנושא? הגיע הזמן שהמדינה תיקח אחריות על הפשע הזה ותיתן למשפחות תשובות. ילד אסרף, הילד שלכם מת! משפחת אהרון, הילד שלכם מת! פרשת ילדי תימן, בלקן ומזרח היא נעדרת כמעט לחלוטין מהשיח התרבותי. יחסית לעוצמה, להיקף של הפרשה ולחוויה הקשה שלה, אנחנו לא רואים לה כמעט ייצוגים. אני יכול לחשוב רק בשנות ה-90 על הרומן רצח בדרך בית לחם של בת יגור ואת הסרט צדק מוחלט של ארנון צדוק, ולפני 3-4 שנים את הרומן גלבי של איריס אליה כהן ולא הרבה יותר. ההצגה השתתפה בפסטיבל אקו בשנה שעברה וקיבלה את פרס המוזיקה המקורית. דרך המוזיקה אני מנסה להוכיח איך הזמר העברי שהיה אמור להיות תמצית ההרמוניה בין העדות, דווקא דחק הציד על השוליים, דווקא גזל, דווקא בזז, יצר נרטיב מאוד מאוד ברור. המהלך המוזיקלי ממש מבטא אלימות, כי אני בעצם מנסה להצביע
על המסגרת שאפשרה את הכל. איך בשם יצירת היהודי החדש היינו מוכנים לרמוס את האדם? זה פרשה כל כך עצומה, ילד אחד מכל 6 או 7 ילדים תימנים נעלם. אפשר להגיד בסך הכל כמעט 3,000 משפחות שאנחנו מכירים את הסיפור שלהם, את העדויות, שיש לנו את הפרטים. האקדמיה מבחינתי היא שותפה לפשע. האקדמיה לא חקרה את הנושא הזה. עכשיו, תחשוב על זה רגע. 70 שנה, אלפי הורים מספרים שרטפו להם ילדים. היית מצפה שזה יקרה? זה לא קרה פה. זה מטורף. עדיין לא ראינו דוקטורט אחד. אני עדיין מחכה לזה. ראינו עוולות, או כאבים, או פשעים, שכן נידונו. ספרות על השואה, וגם על קליטת ילדי השואה בשנות ה-50, על לעג וכו', אנחנו רואים הרבה דיונים על היחס לערבים, גם על המלחמה ב-48, גם על השטחים. זה קשה, כי זה מישהו שאתה כל הזמן סיפרת לעצמך ולאחרים שהוא אחיך, כן? עשית פשע בתוך המשפחה, ועל הפשע הזה יש עליו בושה, יש עליו אשמה, על זה לא מדברים, זה טאבו. אני בדקתי! כל האימהות שהיו במחנה, כולן קיבלו פתק שהילד מת! 40 ילדים באוטובוס אחד, כולם מתו! אף לא מילה אחת שנאמרת במהלך ההצגה היא שלי. אני בעצם לקחתי את חומרי הארכיון שאני מצאתי, לקחתי דיווחים, נלקחים 40 ילדים ממחנה העולים באתלית לירושלים לטובת חיסונים. לאמהות נמסר שממש יום למחרת מחזירים את הילדים, אלא שהילדים האלה לא חוזרים לעולם. נכדתה של טימני עדיין מחפשת אחר דוד שלה. אמא שלי היא בת שנולדה אחרי ציון, שהוא בנם הבכור, שמלאו לארץ, חטפו להם את הילד. כל החיים פחדנו לדבר על הנושא הזה. השתיקו, היו איומים. ההצגה, היא פשוט עושה לי את... זאת אומרת, היא עושה את זה בצורה מדהימה, כי זה חושף לקהלים שלמים. ואנשים, התגובה שלהם מרגשת ברמות. אי אפשר להתעלם מזה שזה גם ההיסטוריה שלנו. צריכים לדבר על זה, צריכים להכניס את זה גם במערכת החינוך. למה לא ללמוד מזה, להפיק לקחים? הדיבור הוא חלק מהריפוי. הדרישה בפרשת ילדי תימן, בלקן ומזרחי, הכרה צדק ריפוי. אם נכיל את הטראומה הזו, נהיה יותר זהירים באופנים שבו אנחנו, נקרא לזה טוטליטריים. אני מסיימת את ההצגה בפרשת דפו פרוורה, הפרשה שפרצה לתודעה שלנו בשנת 2008. נשים ממוצא אתיופי נדרשו להגיע לקבל זריקה שמונעת ילודה. זו זריקה מחזקת. הנה, נכון, לא כואב. רק מה צריך לקבל אותה פעם ב3 חודשים? רק תבואי לכאן, למרפאה המיוחדת בקליניקה, במחנה המעבר, עד לסבבה. אחרי שהקהל שומע על אותה פרשה, קשה לו מאוד להגיד, אוקיי, מה שקרה, קרה. מה שקרה נותר בשנות ה-40, ה-50, ה-60 או ה-30. אני סוחב על את הסיפור של סבתא שלי. שילדה תאומות ואמרו לה שילדה אחת מתה ו... זה שואה, זה משהו מטורף. הגוף העצום הזה של המדינה, על הטנקים ועל הטייסים ועל החיילים ועל הנשק. אם מישהו יכתוב שיר קטן שלא ימצא חן בעיני המשטר, המשטר יפחד ממנו. לתרבות ולאמנות יש כוח עצום. מתי המדינה תרצה להכיר בזה כשהיא תבין שחוסר ההכרה בזה הופכת אותה ללא לגיטימית ולמאוסה? אני לא אשכח עדות של אבא אחד שהוא מחזיק קלסר כזה גדול. מלא נערד מדפדף בו והוא אומר, לפני מותי, כל מה שאני רוצה זה להגיד לילד שלי שאף פעם לא נטשתי אותו, שאני תמיד אהבתי אותו, שתמיד חיפשתי אותו, וזה הכל.